דיברנו על ההיבט של, על הסיפור של בני גנץ, זה הנושא העיקרי. נושא שני שעלה היום זה סיפור איראן וההתקרבות להסכם, הסכם הגרעין. ראש הממשלה יאיר לפיד עשה היום איזושהי מסיבת עיתונאים עם כתבים זרים, אמר כמה דברים, ובמקביל, פחות או יותר במקביל, גם בנימין נתניהו, ראש הממשלה לשעבר, התראיין בפוקס, נדמה לי שהוא גם עושה הערב, גם הוא מסיבת עיתונאים בהקשר הזה. בוא נשמע קודם כל את הקטע של יאיר לפיד באותה מסיבת עיתונאים. On the table right now is a bad deal. It would give Iran $100 billion a year. This money will not build schools or hospitals. This is $100 billion a year that will be used to undermine stability in the Middle East and spread terror around the globe. This money will fund the Revolutionary Guards. It will fund the Basij who oppresses the Iranian people. It will fund more attacks on American bases in the Middle East. אומר יאיר לפיד בעצם שההסכם, הסכם רע שמביא 100 מיליארד דולר בשנה לאיראנים, כסף שישמש לו למטרות אזרחיות אלא לטרור, לרבות התקפות על מטרות אמריקניות. עכשיו, הסיפור כאן הוא מעניין. למה הוא מעניין? כי יאיר לפיד אימץ לגמרי את העמדה גם של הממשלה הקודמת, של ממשלות נתניהו בעצם, נגד ההסכמים עם איראן. הם אמרו שהם באים לעשות משהו אחר, לא? אימץ לגמרי. רק שנייה אחת. כן. הם שיקרו אותנו שנה שלמה. שנה שלמה ממשלת ישראל של יאיר לפיד, בנט וגנץ אמרו שהחזרה להסכם היא לא בעיה והיא לא מסוכנת. להזכירך, בנט אמר אנחנו לא דובונה, לא לא. גנץ אמר היציאה מההסכם הייתה טעות וצריך לחזור להסכם, אני מצטט ציטוטים. אז עכשיו כשזה כבר מוכן, רק שנייה אחת, קודם כל שיקרתם אותנו שנה. עכשיו, לפיד אמר שהיה נכון לצאת מההסכם אפילו ב-2018. עכשיו, אם הדברים של לפיד, בוא נגיד ככה, היום אומר אותם באנגלית, שאיך אומרים, בוא נגיד, האמריקאים לא מבינים את האנגלית הזו, תאמין לי, האמריקאים לא מבינים את האנגלית הזו. אם ככה, למה לא עבדתם כל כך קשה כדי לא לחזור להסכם? הרי חזרה להסכם הייתה חזרה להסכם מ-2015. זה מה שאתם אמרתם, שלא בעיה. עכשיו, אני אקח אותך לשחקן החדש, לכוכב הגדול, אייזנקוט, שאמר שהיציאה מההסכם הייתה טעות אסטרטגית. הוא אומר את זה גם כיום. ואז יש לנו את גם... ביקשתי לקבל ממנו תגובה, פחות קיבלתי. בהקשר הזה ספציפי. לא תקבל כי הם פשוט שקרנים. תראה, גנץ אמר, ואני ציטטתי אתמול, ואני אחזור, אמר... מלפני שנה כמדומה, נכון? אתה אומר, גם עמוס ידלין, להזכירך, הגאון הגדול שלהם, כוכב הטלוויזיה, אמר שלאיראנים יהיה עד 2012 גרעין. אתה זוכר שהוא אמר את זה? אמר את זה. אנחנו ב-2022 ועדיין אליהם גרעין. אותו עמוס ידלין כראש אמן. עכשיו, בני גנץ מעניק רעיון, כן, הראיתי אותו אתמול, לפוליסי, שם, כן, לפורן פוליסי, ובו הוא אומר, ישראל תוכל לחיות עם הסכם גרעין חדש, וזאת, הוא אומר, בניגוד לקו שהובילה הממשלה הקודמת, בראשות בנימין נתניהו, שהתנגדה להסכם באופן נחרץ. ועכשיו הם חוזרים חזרה, הסכם רע, שהסכם שלא מונע מאיראן ולא מרחיק אותה מפצצה. יש ציטוט של גנץ מעכשיו ממש. ואז הוא אומר גם כן, מה הוא אמר עכשיו? עכשיו הוא אמר, בוא נראה, הסכם שלא יחזיר את היכולות של איראן לאחורה וישאיר אותה, הוא הסכם שפוגע בביטחון העולמי האזורי. אני אומר לך שהאנשים האלה מסוכנים, צריך פה ועדת חקירה, כי בני גנץ אמר, בניגוד לקו שהובילה הממשלה הקודמת בראשות בנימין נתניהו, שהתנגדה באופן אחד, ועכשיו הם חוזרים לקו הזה באופן מלא. ואז הוא אומר, הגישה הנוכחית, שזה המשפט החשוב, הגישה הנוכחית של הממשל היא להחזיר את תוכנית הגרעין האיראנית לקופסה, ואני מקבל את זה. בוא'נה, כולכם התנגדתם ליציאת ארצות הברית מההסכם. כולכם שתקתם אל מול המאמצים של החזרה להסכם של 2015. לא מדובר בהסכם של חדש, רק חזרה לישן. והנזק נעשה. ויתרתם על דעת הקהל העולמית, אמרתם בחדרי חדרים, על דעת הקהל האמריקאי. כולכם שתקתם מדינית. ועכשיו, מה הם אומרים? ראיתי היום תמיר איימן כותב מאמר בישראל היום. ראית אותו? כן. תמר איימן אומר בישראל היום, תמיר, כן, תמיר איימן, אנחנו בונים עכשיו את הכוח הצבאי להתקיף.
איזה התקפה, בלי דיבוי אמריקאי, בלי כלום, איזה התקפה. אתה חושב שאנחנו מטומטמים, בני גנץ, תגיד מה אנחנו חושבים שאנחנו דבילים, יאיר לפיד, תגיד אתה חושב שאנחנו משוגעים, איך ישראל תפעל לבד אחרי שיחתם הסכם? מה, נפעל נגד ארצות הברית, נגד צרפת, גרמניה, נגד מועצת הביטחון? כמה אפשר לחזור על המנטרה הזו? זה מהות על המחדל. זה, זה, זה המשפט הזה שלפיד חוזר עליו כל הזמן, כשברור שזה לא יקרה. כן? לאן הולך נתניהו, אגב, בהקשר הזה? הוא הולך, הוא הולך להשפעה על דעת הקהל האמריקני. אני אומר לך. בריאיון לרשת פוקס, נשמע אותו ולפני שהוא עולה, בשבע בערב, בנימין נתניהו עושה מסיבת עיתונאים. בוא נראה כמה יגיעו העיתונאים שלא רוצים להשמיע את בנימין נתניהו על נושא, וזה בעיניי. בגלל הרעיון שהיה עכשיו בפוקס, נתניהו הולך לדבר על הגרעין האיראני. בוא נשמע אותו עכשיו מדבר אצל פוקס. אתה יודע מה? תשמע את האנגלית שלו, שמע את האנגלית קודם של יאיר לפיד. לי אין לי אנגלית טובה, אבל יש לי אנגלית ישראלית. בסדר? אל תתיימר, יאיר לפיד. באמת, תתבייש בקצת בעניין הזה. שמע את בנימין נתניהו. If Iran has nuclear weapons, they don't merely threaten my country, Israel, or the entire Middle East and America's allies. They threaten you directly, because simultaneously with developing nuclear weapons, they're developing the means to deliver them across continents. So you could have an Iran governed by these fanatic ayatollahs who will hold every American city hostage to nuclear weapons. I think this is a threat to the peace of the world, and that's what this horrible deal facilitates. It's even worse than the first one. מה שהוא אומר בעצם זה שזה הסכם גרוע יותר מההסכם הקודם, שהוא מאיים לא רק על המזרח התיכון, לא רק על בנות בריתה של ארצות הברית באזור, אלא גם על ארצות הברית בעצמה, גם על הבסיסים שלה ברחבי העולם, כי במקביל לפרויקט של הגרעין, היא גם מפתחת את הפרויקט של הטילים, הטילים המדויקים, טילים ארוכי טווח וכו'. ולמה זה חשוב? כי פה נתניהו הולך לדעת הקהל האמריקנית ישירות אל מול הקונגרס, שהוא היחיד שיכול לעצור את ההסכם הזה, ויש שם קרקע לעבוד. ששמה בעצם את זה לא עשו שנה, על זה צריכה להיות ועדת חקירה ממלכתית. כי הם לא רצו, הם אמרו אנחנו לא נלך כמו נתניהו אל מאחורי גבו של הנשיא. ואתה אמרת שהם עכשיו עשו כמו נשיא, כמו נתניהו, אז זאת אומרת הם לא עשו. לא, הם הלכו, כאילו המדיניות הפכה להיות המדיניות, מה פתאום זה הסכם רע, כשקודם ציטטת את גנץ והשיח היה הרבה יותר כזה לא תוקפני, לא מתנגד מדי להסכם. אבל הם לא הלכו למקומות שבהם יש לנו חוזקה, כמו הקונגרס, ששם רבים מחברי הקונגרס כתבו מכתב שבו הם אומרים מפורשות שהם לא יאפשרו הסכם גרעין נוסף. ומה עוד הם עשו? הם ויתרו, כולל בפועל, דמוקרטים. הם ויתרו בפועל על הסנקציות. תראה, אם תקום פה ועדת חקירה, אז ועדת החקירה תצטרך להעמיד לדין את כל המנהיגים האלה ברמה של מה שנקרא באמת משפט דעה על החבלה שהם עשו פה. לא רק בחוסר דעה, אלא בידיעה מוחלטת שהם מובילים את ישראל למדינת כל אזרחיה להשתלב באיזשהו מקום אחר לגמרי. בוא נגיד את זה ככה, בני גנץ באמת מסוכן לישראל, גם יאיר לפיד, ותראה ממקום מושבו בחופשה הפרטית בצפון איטליה מצייץ נפתלי בנט ציוץ, אלו לפני שנה שמענו אותך, הקשבנו לך, בוא נגיד ככה, אתם אנשים ממש מסוכנים, והציבור הישראלי צריך להבין את זה. זה לא קשור לפוליטיקה. זה לא קשור לשום מסגרת. זה קשור למעמד המדיני של מדינת ישראל. טוב, אנחנו... האמת היא שככל שאני שומע את זה, אנשים... אני לא יודע. צריך שאנשים יתעוררו. נושא סופר חשוב שלא... שאנחנו נמצאים בבעיה איתו. בעיה קשה, כי האמריקאים רואים אחרת מאיתנו, הממשל, אני מדבר על הממשל, על הבית הלבן, ובעיקר ה-State Department. זה בסדר, גם ממשל אובמה. פחות הקונגרס. גם ממשל אובמה רע, אל תשכח שאנחנו לפני בחירות האמצע, שכנראה... שהמנוף על הקונגרס הוא הרבה יותר חזק. בוודאי, ושבבחירות האמצע הסיכוי כנראה... הטענה היא, הרי מה הטענה של לפיד וגם של בנט טענותה וגם גנץ ואחרים, שהנאום של נתניהו בקונגרס, שהיה נאום שהשפיע מאוד שם, הכעיס את אובמה ואת הדמוקרטים ויצר את הנתק ואת המריבה איתם בעצם, ולא, אנחנו צריכים להישאר מחוץ לזה וצריכים לשמור על קשר טוב. בסופו של דבר, לא הדרך החדשה שלהם הזו עזרה. אבל זה בדיוק העניין, דני. כל הזמן אומרים שנתניהו לא עצר את הסכם הגרעין.
הגרעין. ככה אומרים את זה כל הזמן. אבל זה טעות. הוא עצר את האישור שלו בקונגרס, וכך הוא אפשר... הרי בלי העצירה של ההסכם בקונגרס, לא היה מתאפשר לטראמפ לבטל אותו בלי לחזור לקונגרס. הרי אם הוא היה מאושר בקונגרס, טראמפ היה צריך לחזור לקונגרס כדי לבטל אותו. זה לפי החוקה האמריקאית. ועכשיו, את זה צריך להגיד, לא אומרים את זה פעם אחר פעם, היכולת של טראמפ לבטל את ההסכם הייתה נעוצה בזה שהוא לא אושר בקונגרס. את זה מעלימים. מעלימים את 2009, שבו, כן, כל הגיבורים הגדולים, שמעון פרס, זיכרונו לברכה, ראש המוסד, שהתהדר אצל פנטה, איך קראו לו? מאיר דגן, גבי אשכנזי, מי היה לי ראש השבק דיסקין, כולכם... הם התנגדו לעומת זה, לעומת ברק ונתניהו שלנו. הם עשו הפיכה שלטונית, הם עקפו את השלטון במדינת ישראל, את הקבינט, את הדרג המדיני, ופנו לאמריקאים, וגילו סודות מדינה. במקומות אחרים היו משתמשים בשורש ב' ג' ד' כלפי האנשים האלה. טוב. משתמשים בזה, אתה יודע מה? גם היום, אם תהיה ועדת חקירה, תצטרך גם לבדוק מי ישתמש בזה. כן, כולל באמירות שפנטה דיבר על מאיר דגן. השורשים האלה צריכים להיבדק.